מה קורה חברים וחברות? מה קורה? כאן דנוס, רגע, בסרטון חדש מבית עזר טובי עם האחד והיחיד, השותף שלי בסרטון היום. תומר, מה קורה איתך? תומר, מה? הכל בסדר. אז לפני שמתחילים בסרטון החם הזה, אל תשכחו לתת בלייק, סאב, פעמון. אינטרו מתחיל עכשיו, ובואו נתחיל בסרטון. אז כן חברים יקרים, הנה תומה שלנו. תומה תגיד שלום, אני כבר יודע איך אז במה אנחנו משחקים, דדי? במיינקראפט דינג'ן. מיינקראפט דינג'ן. אני מיסטר ספלינטר. ככה אני קורא לו. אני לא טוב לזרום, דדי. אני הסבא זה כן. טוב, אז בואו נתחיל את העולם הראשון, קריפר וודס. כן, תתחיל אתה אותו. התחלתי. תאשר את ההתחלה? הנה, לא, אז היום, תומם ואני אומרים לנצח במשחק המטורף הזה, לא מטומטם, המטורף הזה. ובמטרה שלנו אנחנו צריכים להתחמק מקריפרים, בוא נאמר. אל תדאג, אמר הדרג. אני כבר יודע את המקשים, שתבינו, אני כבר המומחה. בעתיד אני גם אראה לכם את המשתמש היותר חזק שלי. רצינו לצלם על זה קודם, אבל יצא רק לא מזמן גרוס פלטפורם, אני לא מהמחשב. יאללה, בוא נהרוג את הזומבים האלה. רגע, בוא נחקור את כל המפה, אז בוא נרד גם למטה. המטרה שלי זה לנסות למצוא כמה שיותר סודות. איך שאני אומר את זה? מה? איך שאני קורא לזה? איך אתה קורא לזה? איסטר אג. אז בואו ננסה כמה שיותר להתרחק אל המקום שהסיפור אומר ללכת אליו. רגע, אני אמשך אליי זומבי, כי הרי אני מושך זומבים כמו שאני מושך את הבנות. לא באמת. הלוואי. שנייה, משכתי את הזומבי הזה. טוב, אז מה הסיפור של מיינקראפט דאנג'נס, דדי? יש איזה פילג'ר, לא פילג'ר, איליג'ר, שמשהו, אפשר להגיד שהוא די... מכוער? לא, הוא מכוער, אבל... ובגלל זה כל הווילג'רים שנאו אותו והרחיקו אותו, ובגלל זה הוא הפך להיות רע, בוא נאמר. מי שלא יודע, מתי שהסרטון הזה כבר יוצא, אם אני לא טועה, מתי שהסרטון הזה יוצא, כבר יצא בערוץ שלי סקירה על המסך המטורף הזה, ממש סקירה מטורפת שאני מכין אותה. רגע, בוא לפה דדי, כי הסיפור לא רוצה שאני אלך לפה, אז כנראה יש פה דברים סודיים. בוא נראה מה יש פה בתוך היער של הקריפרים. חוץ מהמון, המון, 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 המון אויבים. לא. אני קורא להם האימפוסטרים. נראה לי שהתבלבלת במשחק, דדי. לא. זה המשחק, לא? פתחת את המשחק הלא נכון, דדי. פתחת את המשחק הלא נכון בדפדפן. לא מצלמים המונגס? תקשיב, הזומבי שם נראה לי, מה זה סס? רגע, דדי, יש פה משהו סודי. אם נלחץ על הכפתור הזה, ייפתח פה דלת סודי. דדי, אתה צריך לצאת ואז להיכנס. מה? יש פה מגילה, היא אמורה לפתוח שלב סודי. טוב, יאללה. בוא נהרוג את כל הגלונים של הזומבים האלה. ליטרלי גלונים.
תיבה. קיבלתי חליפה אור. רגע, מה קרה, דדי? מה קיבלת? משהו שנותן יותר דמג'. אקס. גרזן? גם לי יש אותו כבר מזמן. התפתחתי מהר יותר ממך. טוב, יש פה תיבה, דדי. אני רואה במפה שלנו. תיבה מיוחדת. קיבלתי עוד ארמור, יותר טוב. בואו! שנייה. גם לי יש בואו. לא, אבל לא... זה יותר בואו. זה יותר בואו פשוט. נענו לי את אותה גרסה של בואו. אפילו לא חזקה יותר, אתה רציני? לא. מה הסיכויים שהמזל שלך יהיה כל כך עלינו רמה, אפשר לשדרג משהו. לא, רק אתה עלית. אני כבר עליתי מזמן כבר. בוא, דקה, בוא. נדע אם חקרנו אותו. אני עליתי כבר מלמנות שני, אני כבר בלבל 3. אני בלבל 3, דדי. עקפתי אותך בלבלים. אני מתתי עוד שנייה בגללך. רגע, תתקרב, אני אשים שיקוי, כי זה מרפא אותך. לא צריך, אני כבר שמתי וזה לא ריפא אותי אפילו, כי כבר מיניתי לעצמי את החיים. מישהו מכיר, תומא, לפני שאנחנו ממשיכים, רציתי לשאול אותך שאלה. כן. האם אתה חושב שהסקלטון הזה סס? עוד פעם התבלבלת במשחק, דדי. רגע, זה לא זה שצריך באמת לרצוח, רגע, אבל אני אימפוסטר. עוד פעם, רשום לי מתבלבל. בודה מסך אימפוסטור. יאללה, בוא לתוך הפה של הקריפר. קריפר, בוא תאכל אותנו. אאוץ'. שנייה, אני מנסה... כמה קריפרים! אל תנטוש אותי! ווי! רגע. מה קיבלת? ארמור. טיר 3. לי יש יותר טוב. נו? לי יש ארמור טיר 6. של זאב. רגע. הנה, אחד מהווילג'רים שנחטפו. עכשיו הוא יוכל למכור לנו דברים במחיר מופקע, אפילו שהצלנו לו את החיים. איזה וילג'ר נחמד. חדש. פשוט תפסיק. אני אוהב וילג'רים, ואני לא אוהב היליג'רים, הבנת? אחרי שנגמור את הסיפור של המשחק, גם יש לנו את ה-DLCים. כן, מי שיודע גם, אנחנו עומדים לעשות לייבסטרים בערוץ החדש שלי, אז מי שעוקב, יש לי 2 ערוצים, לא ערוץ אחד כבר, הערוץ השני שלי הוא מיסטר ברד, לינק נמצא בתיאור של הסרטון. או איזה בוי רק היה לי הרגע. ממש הכי רחוק. אוקיי, היה פה איזה... חצים. טוב, יאללה, בוא נלך לצד ההפוך מאיפה שאנחנו אומרים ללכת. כי אנחנו אוהבים... כי הרי לא אכפת לנו להציל את העולם, אנחנו צריכים כסף ולוט קודם. כי הרי בלי כסף לא נוכל אחרי זה להתעלל באנשים שהצלנו. מה? ונוכל להרוג את זמן שיבולת. קאט, דדי, קאט. אין קאטים בסרטונים האלה. מה? לא... מחנה, יש בפנים כסף? אני רצחתי את התרנגול. קופירייט, דדי, קופירייט. מה, אסור לדבר. יש פה כסף בתוך קאט באמצע שום מקום. כמה הגיוני. ועוד בצבע ירוק. לא הבנתי. אחי, זה הכסף הרגיל של העולם. תיזהר, פצצה. התמנתי פצצה. שמתי לב שזה קצת אפל שיש TNT במיינקראפט. למה? כי זה פשוט מפוצץ לאויבים את הצורה, את הגוף. תחשוב שאם הייתי הורג אותך עם TNT מה שאפשרי, כל האיברים הפנימיים שלך יעופו לכל מקום. לא הכי נעים. אני כל שנה נתקעתי. רגע, אם יש דוגמה, אני נופל ממקום ממש גבוה של בערך
4 בלוקים, שזה משהו... לא הבנתי, כאילו אם אתה נופל מגובה של 2 מטר במיינקראפט, אתה לא מת. אבל אם אתה נופל מגובה של 2 מטר בעולם האמיתי, אתה מת. זה יכול להיות לא מת, נפצע. נפצע. ובעולם הרגיל? תלוי אם יש לך שיווי משקל. אני פעם אחת קפצתי מ2 מטר ולא קרה לי כלום. רגע, רוץ! אני כל אחד עצמו. פוף! פוף! אני לא יודע לשרוק. אני יכול להיות טילג'ר ממש טוב. גם אני, יש לי גרזן הרי. שנייה, לא חקרנו את כל האזור. אל תמשיך. לא הבנתי למה אם אני הורג כבשה אני מקבל, לחם. בשר של חזיר? לא, לחם. הגיוני בערך, לא? הכל הגיוני. יש זומבים, אז הכל הגיוני. לא. אנחנו מוצאים תיבות מרחפות מזהב, כסף או אובסידיאן בלי שום סיבה שהן לפעמים בלתי נראות. זה הגיוני. אבל שאנחנו הורגים כבשה וכנראה שהיא אכלה לחם ואנחנו אוכלים את מה שהיא אכלה, זה לא הגיוני. ממש לא. יש מפלצות סביבנו, ומה שלא הגיוני לך זה שכבשה מפילה לחם, תאמר לי. כן. אני שונא אותך. רגע, ולמה יוצא ליטרלי מאיזה תיבה רנדומלית באמצע שום מקום? חצים? כן. אל תשאל אותי. וזה שסקלטון. שאלה יותר גדולה. למה יש בית על יד מערת הכבישים? כי אולי זה הבית שלהם? לא, אני מדבר על בית עם לוט שעוזר לנו להרוג את הכבישים. בתוך מערת הכבישים. וסנטימטר ממנו יש מערת הכבישים. מה ההיגיון בזה? אולי הבן אדם שהיה שם חקר את מערת הכבישים. אומייגאד! אני מבין! חזיר! יש פה חזיר לוט! יש פה חזיר לוט! חזיר! קיבלתי ארמור גרוע! רגע, קיבלתי קשת. שתבין איזה קשת. דרגה 5. לא אכפת לי. איזה דרגה יש לך? לא קיבלתי קשת, אז דרגה 1. אבל יש לי ארמור דרגה 6. בסדר, אני עדיין הכיפה שלך. לא הבנתי למה הם קולים אותם פשוט בכלובים. לא יודע, שמתי לב שיש פה מערה של הכבישים אוכלי אדם כמה סנטימטרים. נראה לי ש... כן. מעניין אותי למה הם חשבו על הדבר הזה שקריפר יכול להתפוצץ. לא שמעת, קריפר זה אח התאום של חזיר, הגוף של... אני לא אמשיך, אוקיי? באיזה רמה אתה? אני ליטרלי עוד שנייה רמה 4. אני כבר רמה 4. חטפו אליך כי אתה עשית את ה... מה עשיתי? את ההתחלה. אבל היית איתי שם, דדי, זוכר שכל הכפר שלנו נהרס. לא, אני הצטרפתי באמצע. נכון, דדי? אבל הם לא ראו את זה, זה לא נחשב באמת ש... טוב, זה משעמם, כולם שונאים טוטוריאלים. זה שבשר חזיר. עוד פעם, יש מפלצות סביבנו ומה שמפריע לך שכבשה מפילה בשר חזיר? כן. אולי הכבשה הזו אכלה חזיר? זה לא הגיוני. זה לגמרי הגיוני. הם זומבים? זה הגיוני. כן. וזה שעליתם לי, יש ארמור של כלב. ואתה עלית... רגע, שנייה, אני חייב לדעת משהו.
לא, מה שמוזר זה שאתה לוקח תרופה, אז התרופה גם מרפאה את מי שלידך. לא זה שאתה לובש כלב שרצחת. לא אמרתי את זה טוב, אה? אני מוסיף לעצמי את השואלה האישי שלי. יש לי עכשיו שואל... אוי, שכחתי את התרנגולת, שנייה. יהיה לנו שואל ותרנגולת, מה אתה אומר? אוקיי. יש לי תרנגולת! הנה תראה, אני אומר, אני עשיתי לתרנגולת שלי לב. מתוקה. יפה! רגע, גם יש לך גלימה? כן, ותראה, לך שואל ולי תרנגולת. אני גם כבר בטיר 4. אני בטיר 5. בסדר, אתה עם הטוטוריאל שלך. לא הבנתי, למה הסקטונים מופיעים? כי ארצ'פילג'ר יש לו אבן קסמים שמזמנת אותם. ראית שהשתגרתי לך? קצ'ה יש לך אנדר פרל. אבל האנדר פרל לא מרידה חיים. לא הבנתי למה. רגע, אני פותח משהו בוורד. אוקיי, אני על מיוט, דף התירוצים של תומה. כי יש לך ריפוד ברגליים. אוקיי, עכשיו רוצה לראות משהו נוראי? ממש נוראי. תסתכל עליי דקה? אתה לא מסתכל עליי. תסתכל? אני לובש ארמור של כלב מת. הנה הכלב מחמד שלי, אתה בא בתור. רגע, יש כאן תיבה עם 50 אמרלדס. הוא הבילג'ר הזה מוכר לי פיקקס וקרוסבואו. טוב, אני לא אקנה. יאללה, נעשה עוד שלב היום או שנסיים את הפרק? נו, תנס. לא, זה אותו שלב, אחי. תצא ממנו, זה אותו שלב. אתה רוצה שנעשה את יער המכשפות? נו, תכנס! אתה רוצה שנעשה את יער המכשפות? תכנס! אבל זה לא יער המכשפות! עדיין! לא! אני רוצה את יער המכשפות. זה? כן, נראה לי. לא. אני אבחר, אוקיי? הנה. בחרתי, אוקיי? לא בא לי, זה טיר 2, בוא נעשה טיר 1. לא. דדי? לא, אנחנו ברמה של טיר 2. דדי. לא. נו דדי. טוב, אז אני אלך. נו בסדר. יופי. טכניקה הזאת תמיד פועלת. רציתי פה כי יש פה אובסידיאן צ'סט. זה תיבה ממש נדירה. הסרטון קצת יותר מדי ארוך, לא? בגלל זה נחתוך בעריכה חלק מהדברים. לא, אין עריכה. אתה שובר את הקיר הרביעי. כאילו לא עשינו את זה מהשנייה הראשונה, דדי. שנייה רגע. אני מחליף לעצמי את הארמור, רק אני... מה, למה אני... רק אני או שאני נראה אחרת? גם אתה שמת לב? אתה כבר לא איש הזקן ממקודם, מה קרה לך? דדי, איך נהיית צעיר בכל כך הרבה שנים? או יותר גרוע, למה זרקתי 2 פצצות ואתה צריך לברוח על חייך? שיט, הנה.
אוי, שיט, הנה תינוק זומבי. רגע, דדי, איך תינוקות זומבי מגיעים לעולם? אבא זומבי ואמא זומבי, מה עושים? כשאבא זומבי ואמא זומבי רוצים להתקדם שלב בחיים, אז הם נכנסים אל מיטת הכס. אתה תמשיך מהצד הזה, אני מהשני. לאיזה סוג מיטה? מיטת הקסם. לא מיטת הכאב? קסם, קסם. זה עושה הרבה קסמים, נכון? אבל לא הבנתי למה, כאילו, לי יש ליטרלי, זה משהו כמו... כאילו, ליטרלי... אתה ליטרלי זרקת עליי פצצה כרגע? כן. מתי שאני אפגוש אותך אני אזרוק עליך TNT ותגיד לי איך אתה מרגיש עם זה. אני מרגיש עם זה מאוד מפוצץ. אתה מכיר את המתנסים האלה? לא, אני מרגיש כמו... אני מרגיש פשוט פיצוץ אחרי הדבר הזה. ממש... אני ממש פוצצתי לך את בועת החלומות. לא הבנת. אני לא הבנתי, אני זה שסיפר את... לא הבנתי למה... כל אחד לעצמו. כי הסקלטון הזה היה בדיוק מילימטר מהפצצה וכזה... בוא לא נברח. בוא נשאר... טוב, הרי כולם יודעים שלסקלטונים יש מוח מעצמות. רגע, יש להם בכלל מוח? אם הם זזים ותוקפים אותנו, כנראה שיש להם סוג של מוח. כנראה. יש להגיד שיש להם מוח. לא הבנתי למה, כאילו... איך בדיוק סקלטון... פיק מכשפה. היא עושה לנו אוקוס פוקוס. בילי בוקוס. אבא קדברה. אוי נו דדי, מתת? אתה יודע שאני לא מת על זה שאתה מת. ניתן לי, הסלאם הזה פשוט עושה דברים לא נעימים לי. טוב, אני מרים אותך! כן, אני לא מרים אותך. אני חייב לשרוד עוד כמה שניות בשביל לשים שיקוי חיים. לא, עוד כמה שניות הפנטומים. הפנטומים מגיעים. 12, 10, 9. לא, אני בסדר. אני מרים אותך. 6, ריבייב, ריבייב, ריבייב. ריבייב. תרפא את עצמך, שיקוי חיים. איזה פרו אני. אני ברמה 5. אני עוד שנה ברמה 5 גם. לא הבנתי למה פשוט זרקתי פשוט. טוב, אומרים שאתה ילד מפוצץ. אומייגאד! דדי, אתה גרוע במשחק הזה. אני שונא את השלב הזה, אני שונא את השלב הזה, אני מת כל 3.5 שניות. זה לא שאתה שונא את השלב הזה, שאתה גרוע, דדי. אני לא גרוע, אני שונא את השלב הזה. זה אותו דבר. מי ששונא את השלב לא מודה בזה שהוא גרוע, הכי פשוט. לא, אני מת! טוב, לא נורא, יש לנו עוד כשתי ניסיונות. כן? 2 ניסיונות או 2 ניסיונות בדוק? לא, לא הבנתי. לא הבנתי גם את עצמי. דדי, אתה בכיתת מב"ר או טיפולית? נדבר על זה אחרי הסרטון, אוקיי? סתם. אני כבר דרגה 5, אני לבל 5. אוקיי, אני עדיין בלבל 5, אבל בסוף. אז מה, אני לא להגיד מה קרה לי. שיט, אני מת! אני מתתי, נפלתי לאזור ההזוי הזה שקוראים לו רעל הרעיל. כן. תוך כדי אנשים שולחים לי 2,000 הודעות בדיסקורד, אז אני לא מרוכז שאתה זבל במשחק הזה ומת. אני לא זבל במשחק, אני גרוע, אבל אני לא גרוע כל כך. שים שיקוי חיים, נו. אוי, שנייה. תודה. יש לי משהו חדש, שנייה. מה?
הוא ארמור של קוסם, מגניב. אתה מחשף אותי עם יופך, דדי. זה לא נכון בכלל. מה? אסור לדבר. אל תדבר. רגע, אני מושך זומבים עם החכה שלי, כמו שאני מושך בנות עם ה... לא. כן, אני לא אמשיך את הבדיחה הזו, זה יתקדם לאזור סוטה. חזיר לוט. אני בדיחה של נונסטופ. רגע, הרגתי אותו, קיבלתי חולצה, זה מגניב. השיקוי הזה שלי, בשביל שאני אברח לפה, לקנדה. גם אני קוסם עכשיו. קוס פקוס. עיני יקבים. לצד השני. אני יורה 3 חצים. 3, לא 1. 3. שנייה, עצור. דדי, לדעתך, בואי דקה, רוצה לדעת למה אני מחורפן? פה, אמרו לדעתך להיות תיבה? לא. זה מקום מושלם לתיבה. ולהיום השיעור שלנו ביפנית, מה זה בקה, דדי? זה מה שאתה. מה זה בקה? בקה זה בקה. לא, מה זה בקה? מתרגום ליפנית לעברית. בקה זה אתה. בקה? לא, מה זה? לא. מטומטם. קיללת אותי. יש לי נוצות מאחוריי. אני מפיל נוצות. ולי יש תרנגול, לא, מאחוריי גם יש תרנגול. לתרנגול הזה קוראים צ'יקי הצ'יקדו. זה הצ'יקדו הקמע שלנו. מצאתי תיבה. אני משתגר עליך שנייה. מצאתי תיבה. שנייה, תראה רגע, שנייה. כן, לא, אני לא מתכוון לראות, בכוונה עכשיו. אוקיי. אני עולה על ה... אני הופך להיות שניצל, אני זורק TNT לאוויר ומתפוצץ עליו. טוב, אני ממשיך. אתה יכול להשתגר אליי עם האנדר פרל. זה בכלל לא צ'יטינג. לא, זה לא צ'יטינג, דדי, כי המשחק נותן לך לעשות את זה. אז כן, דדי, זה לא צ'יטינג. תראה אותי. לא. כן, הבנתי, אתה ילד מפוצץ. וגם בקה. אני בקה. מה, אני יודע יפנית. TNT! כן, לא, זה לא יפעל עליי. לא זה יפעל עליך. אתה לא תצליח לפגוע בי. יש לי קשת רמה 12 כבר. לא. מי טוב יותר במיינקראפט דנג'נס? אני או אתה? אם היית משתמש בדרגה שלי, כאילו עם המשתמש הממש טוב שלי, הפרו שהראיתי לך לפני... כן, לי אתה יודע יש משתמש שסיים את כל המשחק ויש לו את הנשקים הכי טובים. פשוט פתחתי משתמש חדש בשביל הסרטון. בשביל הסדרה. בשביל ההישרדות, כן, פשוט זרקתי את כל הלוט האגדי שלי לפח. גם השתמשתי במכונת הזמן בשביל לשכוח בשביל לא לנצח את הפילג'ר המרושע שבסוף ריחמתי עליו, אבל הפעם אני אקרא לו את הראש וידחוף לו את האבן הזו לעיניים מה שהם יצאו. מה? תשכח מה שאמרתי. אני לא יכול לשכוח, אני קוסם. אתה קוסם? גם אני קוסם. אתה מחושף בקסמי היופי שלי. לא, ימשיך ולא יפסיק עם הבדיחות האלה. לי יש גם תלת קוצים. אנדרמן. אני יושב ויכול להריל אותו לדרך. תהרוג את האנדרמן.
אני שותה, כן, רוצה, יש לי וויסקי, וגם יש לי קורונה. אחלה בירה. כן, בא לי קצת קורונה. אתה יודע שבגלל מחלת הקורונה, המחירות של בירה קורונה רק גדלו? כן, לא קטנו, גדלו. כמה אירוני זה. יש לי את הכישוף, נכון, צריך לעשות כישוף על החרב? לא חישבתי שום נשק בינתיים. אז יש לי שתי כישופים שהם אותו כישוף. כן, אני לא חישבתי עד עכשיו שום נשק שתדע. אני מבין לעשות עוף ריאה, פריז או ברק. מה סגנון הלחימה שלך? כמה שיותר דמג' או לחימה טקטית? כמה שיותר דמג'. אז תעשה ברק. תודה. בזה אני אעשה... כאילו אני רחוק ממך שנות אור, עדיף שתשתגר אליי. או שאני אקח את האובסידיאן צ'סט הזאת לבד. והבאתי TNT כי עדיף שניקח TNT בוס, כן. לבוס שאנחנו לא יודעים איזה בוס זה. סליים. אני יודע. אני גם יודע מה זה. עליתי רמה. אני גם עולה. אני רמה 6. אני עוד שנייה 6. אני ממש עוד... יש פה אמור להיות איפשהו אובסידיאן צ'סט. הנה, לקח קצת האובסידיאן צ'סט. לא, זה לא אובסידיאן, זה רגיל. רגע, איך אני יוצא מפה? מכאן. לא הבנתי. אובסידיאן צ'סט זה התיבה הכי טובה במשחק, כי כנראה תביא לך לג'נדרי. מייגל, אני הולך למטה כי יש שם איזה מיליארד מפלט או משהו כזה. בוא, אני הרי טוב יותר ממך, אז אני אבוא להציל אותך. לא, אני בשיטה יותר טקטית. לתקוף כמה שיותר. אבל אמרת לפני שנייה שאתה בורח. לא, פשוט מילאתי לעצמי חיים, אני יודע איך לשחק, אני לא טקטיקה חציל במיוחד. הנה אובסידיאן צ'סט. בואו נהרוג פה את כל המפלצות וניקח אותה. פשוט הגוף שלי מוצא ברק. נו, זה גם לא אובסידיאן צ'סט. אז איפה היא? אתה מביא הכסף. כאילו לא שיש לי בעיה עם זה, זה כסף אבל. מה, יצא לנו שלף שאין בו אובסידיאן צ'סט, איזה מעניק. טוב יאללה, אנחנו צריכים להילחם טקטי, אל תשכח. אל תתקרב אל הבוס הזה יותר מדי. הוא פעם לא עושה אש, ואם אתה מת שמה אז הלך גיים אובר. כי אין סיכוי שאני ארים אותך. גם אתה לא יכול להרים אותי אם אנחנו קרובים. אוקיי? אז אל תשכח, אל תתקרב אליו, אוקיי? דדי? אני יודע, אני יתת היריות המהירות. אני בינתיים הורג את הזומבים שהוא מזמן. והסליימים. וואי, הסליימים כל כך מעצבנים. כן, ממש. כאילו, אם אתה בוחר... בקטע הזה הבוס הזה סופר קשה. של הסליימים. אבל יש דרך כאילו שהם לא יפגעו בך, אבל אתה יכול לפגוע בהם. כן, אבל אני לא משתמש, אני ממש קרוב. אל תשכח אף פעם אל תהיה קרוב אליו מדי, כי אם אתה מת, אני לא אוכל להרים אותך. שאתה לא הוא תברח, אני בינתיים... ואז הם יבואו אחריך ושם תוכל להרוג אותם בשקט. אני רגע הולך למטה... יש לך אילים? יש לך אילים? לא. אל תשים אותם. אין לי כלום, אני לואו. אני סופר לואו. גם אני. שנייה, אל תתפרץ, בוא אליי, אני שם אילים, בוא. אני שם את הארמור של הזאב. הנה, לא משנה. אבל למה לא שמת את הארמור של הזאב גם בשביל לרפות אותי? לא היה לי. היה לך. וואו, יש איזה טקטיקה ממש חדשים שלמדתי. לא, הרי שאתם... אני לא יכול, אני... רוץ. אני אתקוף אותם. כי אחרי הכל אתה בקה. לא נכון. הרגע מה תתעשה, אמרתי לך לא לעשות את זה.
אני מת. רוץ. נתקע לי משחק. אוקיי, עשיתי. למה זה? וואי, הבוס הזה הרבה יותר קשה ממה שזכרתי. כי שמת אותו לבל 2, ולנו עדיין לבל גרוע יחסית. אין לי חצים. אז תהרוג את המפלצות, אני אהרוג אותו. תהרוג את המפלצות, אני אהרוג אותו. אבל אל תשכח תמיד להתרחק. הנה, יש לי סטרי, אוי לא. תרים אותי. פעם ראשונה שמתתי במשחק. לא הייתי צריך, לא הייתי יכול, הייתי לא רצח. כן, לא נורא. וואי, כאילו, זה הדבר הכי קל שעשינו. וואי, יש לי חצים, השגתי חצים מהמוות הזאת. מעולה. זימנתי את הכלב שלי שיטפל באויבים. צריך רק אם הוא עומד לעשות אש, אני צריך לברוח. כי לתת לו מכות, כשהוא מתחיל לראות זה טיפשי, כי אז הוא יפעיל אש, ואתה מת, בוא נאמר, אם הוא מפעיל אש. זה בוס הרבה יותר קשה ממה שזכרתי. אתה פעם שיחקת קאפד? דדי? זהו, זה ממש סוף של המשחק. כן, אני שם לב. אני לא יכול, אין לי סיכוי שאני... הרגתי אותו! וואי, קיבלתי קשת לג'נדרי שאני ממש אוהב. בסיבה מסוימת, אבל היא יותר חלשה מהקשת הירוקה. קיבלתי ארמור חדש, והוא לג'נדרי. ירוק, כן, אחלה. שיט, אני קיבלתי עץ. אני קיבלתי לג'נדרי, וזה עוד ארמור. גם לי יש לג'נדרי. זה ארמור של ה-DLC. זה לא נכון, הוא ממש לא של ה-DLC. רגע, אל תיכנס פנימה. נו. לא חשוב, תיכנס. וקטורי. זה היה כיף. ניצחנו את המשחק, כמו תמיד. אוקיי, מה יצאתי את הפרצה. אז עברנו 40 כמעט דקות מהסרטון. אני גם קנתה על הסרטון הזה, כן, זה קצת... אני אעצור את הסרטון כאן, כדאי. זה באמת היה שלב קשה, קשוח לחלוטין. כן. זה נותן לך גיפטים, לא? לא, אתה יכול להביא לי מתנות. לעשות ריידים. אתה רוצה שאני אביא לך משהו ואתה תביא לי משהו? שנייה, אני אביא רגע. אני אביא לך 2 דברים טובים על הארמור הלג'נדרי שלך, מה אתה אומר? אבל אז אין לי ארמור. אני אביא לך ארמור גם, 3 דברים. 2 דברים טובים וארמור. מה אתה אומר? רגע. יש לי משהו בעייתי. נו. אני יכול להשיג פה שנייה, אני לא יכול לראות לך איך זה נראה. טוב, וסיימת את הסרטון? לא. שנייה. אז תודה שצפיתם. אם אתם מאמינים את התוכן המקורי הזה, אל תשכחו לתת בלייק, סאב בפעמון, ותגידו לי בתגובות מה עוד תרצו לראות עם החברצ'יק הזה. כל סוגי הגיימפליים, גם מה להגיד, מה הטקסטים, כי אין לי טקסטים, גם תעשו לי סאב. במיינקראפט דנג'נס, וגם אם לא תאהבו, אנחנו נמשיך עם זה, כי זה כיף לנו, וביי. ביי לפעם הבאה. יאללה.